ערב טוב לכולכם וברוכים הבאים לתערוכה לעם הרגש. ערב טוב ותודה לכבוד ראש העיר תל אביב, מר רון חולדאי, למר אריה ברקוביץ', אומן ומנהל הגלריה המיוחדת הזאת, ולגברת ורוניקה ערן, מפיקה ומנהלת המיזם חושים אומנות. מספרים שכשיצחק נבון היה צעיר, הוא נהג להגיע בהתנדבות מדי שבוע לבית העברים בירושלים, להקריא ולספר סיפורים. חדר ההתכנסות היה במרתף שאליו הובילו מדרגות רבות. באחד הערבים הייתה לפתע הפסקת חשמל. בעלתה אמר נבון, אוי ואבוי, איך אני יוצא מפה עכשיו? העברים שהיו לידו אמרו לו, אל תדאג, אנחנו מכירים את הדרך, נעזור לך. התערוכה שלפנינו מציגה מגוון של צורות, חומרים ומשקמים. עבודות שמאפשרות פרשנויות שונות וחוויה גם תוך ביצור על הממד הויזואלי. אני רוצה להודות מאוד לאומנים שהשתתפו בתערוכה ולהציג אתכם אותם בפניכם. אז תודה לאתי סטינדל. תודה לאייל רוזמן. לאריה ברקוביץ, לגיא לוגשי, ורוניקה ערן, ולזק ז'אנו שהגיע אלינו מהגליל הערב. היה לי הכבוד והעונג לעבוד עם כל האומנים ובכלל לעצור את התערוכה הייחודית הזאת. תודה לכולכם. וכעת אני מתכבדת להזמין את שרון ראש העיר, מר רון חולדאי. טוב, שלום לכולם, מכובדיי כולם. אנחנו אומרים שכל בני אדם נולדו שווים, אבל אנחנו יודעים שזאת לא האמת. הם נולדים דווקא שונים. לא רק במראה שלהם ובכישורים שלהם, אלא גם לפעמים עם לקויות כמו חירשות או עיוורון. אבל כל בני אדם נולדים שווים בזכותם לאושר ולמיצוי מלא של הנאות החיים. והנאה מן ההתרגשות שהאומנות יודעת להעניק היא בוודאי כזאת שאסור לוותר עליה. ועל כך תולדתה של התערוכה ועל כך תודה גדולה. הציווי הנקראי בפני עיוור לא תיתן מכשול מציב את הרף התחתון של יחס אנושי והוגן אל אוכלוסיית כבדי הראייה. חברה מתוקנת לא יכולה להסתפק ברף הנמוך. אני מקווה שאנחנו נוהגים על פי הציווי האחר של המסורת היהודית, הציווי של אק תחלו, למי שאינו יכול ואינו מסוגל, תחלו את שערי האפשרות. והספרייה לעיוור עושה זאת כל השנים. היא מאפשרת לציבור כבדי הראייה ליהנות מעולמות הספרות והשירה. ועכשיו נפתח עוד שעה, והתערוכה שאנחנו חולטים היום היא מדגישה לכבדי הראייה את עולמה של האומנות הפלסטית. וזאת כחלק מן המיזם הזה, חשים אומנות, שבו מוזמנים המבקרים לחוש, כמו שאני עשיתי, את המראות כדי לגלות את טעמה ויופייה של היצירה. תל אביב יפו, שהיא כמובן בירת התרבות הבלתי ומעורבת של ישראל, שהייתה מיומה הראשון חלוצה ופורץ דרך בכל תחומי האומנות והספרות, שמחה היום להיות שותפה למיזם התרבותי החלוצי הזה. אני מודה למי שיזם, עשה ויצר. ואנחנו גם גאים בחלקנו בהקמת ביתה החדש של ספרייה לעברית, שישמש מרכז לתרבות מוגשת, והמרכז הזה יאפשר לאוכלוסיית בעלי הלקויות באמצעות יצירות מונגשות באיכות גבוהה מכל ענפי התרבות והאומנות, כולל קולנוע, תיאטרון וטלוויזיה. המטרה היא בשלב ראשון לאפשר לכבדי ראייה לחוות טוב יותר את מופעי התרבות, ובשלב שני, אולי להפוך בעצמם ליוצרים. להיות אלה שמייצרים את החלק בשיח התרבותי הפורה בישראל. יש לנו כבר חתן פרס ישראל שהוא אומן עיוור. ארז ביטון, אולי המרכז החדש יצמיח ביושרים. תודה רבה לכולם.